ואמא מדנה לנו עלינו, מעשה דנו כוננה עלינו, מעשה דנו כוננה. טוב, אז דבר שם פסח שני, פסח שני מתחיל ביום שלישי בערב עם השקיעה. כלומר, יום רביעי, עם השקיעה, וגם למחרת עד השקיעה. המשמעות של פסח שני היא, כיוון שפסח הראשון קיבלו ציווי מאוד מפורט מה לעשות. ושחטתם, ויהיה לכם חמץ, וקורבן הפסח, ותאכלו ככה, ולא תאכלו ככה. וכתוב בסוף הציווי שאדם טמא לא יכול לאכול בקורבן הפסח. עכשיו, היו שם אנשים שהיו טמאי מתים, שהם אלה שהתעסקו בהבאת העצמות של יוסף. אז הם באו למשה ואמרו לו, למה ניגרע? מה זאת אומרת למה ניגרע? למה אנחנו לא נהיה בתוך כלל עם ישראל? אנחנו פספסנו את זה, בגלל שהיינו טמאים, לא יכולנו לאכול קורבן הפסח, למה ניגרע? עכשיו, בעיקרון משה יכול היה להגיד להם את זה, בלי לשאול את הקדוש ברוך הוא. בכוונה, בתורה המובא שם, משה פונה לקדוש ברוך הוא ושואל אותו מה לעשות, והקדוש ברוך הוא מורה על פסח שני. מה זה פסח שני? הזדמנות למי שלא זכה לאכול את קורבן הפסח, כי הוא היה טמא, כי הוא היה בדרך, כי הוא היה באיזושהי נסיבה, כי הוא לא יכול היה לאכול. הזדמנות לעשות קורבן פסח הזה. רק מה? בלי כל ההוראות שאנחנו מכירים. כל הניקיונות, הלא חמץ, כל הדבר הזה. ככה, כמו שזה. רק פשוט הזדמנות שנייה למי שלא היה לו את ההזדמנות הראשונה. עכשיו, למה זה טוב? יש איזשהו קרה בפסח? כן, אני אשלח לכם קצת חומר קריאה. למה זה טוב? קודם כל זה טוב להזדמנויות שניות. זאת אומרת, הרבו בנו, נפלנו באיזשהו משהו, באיזשהו עניין, באיזשהו דבר, ויכולים לבקש הזדמנות שנייה. עכשיו, אני מצאתי שפסח השני עובד טוב על פרק ב', כל אלה שצריכים פרק ב' בחיים. כן, מה לעשות? אני מאוד מטריד אותי, כל הנושא הזה של נשים שמסתובבים בלי זיווג, עם פרק א' ועם פרק ב', זה נושא שהוא, אני לא יודעת להסביר למה, זה קשה לי, חורה לי, כאילו זה, האדם שמסתובב ככה בעולם, קשה לי לראות את זה. לא יודעת להסביר, זה משהו, שריטה, לא יודעת מאיפה זה בא אפילו. אבל, אז זה טוב גם לפרק ב', וטוב לכל מיני דברים שאדם צריך בהם הזדמנות שנייה, מרגיש החמצה. עכשיו, כיוון שאנחנו בפסח, אנחנו עושים את זה עם החמץ, כן? כאילו, אנחנו עושים את זה עם החמץ, לא רק עם המצה. עכשיו, בגלל שאנחנו ספרדים, המצה, ברגע שמסתיים פסח עצמו, הופכת להיות מזונות. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לסעוד עליה סעודה עם נטילה, עם ברכת המזון, או לא יכולים לעשות את זה. כי זה כבר, עבר הזמן הזה של החמץ, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. מה אנחנו כן עושים? אנחנו לוקחים את המצה, אנחנו מברכים עליה מיני מזונות, אוכלים אותה, ועושים סעודה על הלחם עם נטילה. סעודה על הלחם, מתי שהוא, בכל הזמן הזה, מהשלישי בשקיעה ועד הרביעי בשקיעה, עושים סעודה על הלחם עם מצה ולחם. הכוונה למה? כי אני רוצה ברכת המזון שתכניס לי גם את המצה, אבל אני לא יכולה את המצה עצמה, ברכת המזון כרגע אני לא יכולה לעשות אותה, זה לא כמו פסח, עוד פעם. עכשיו, נוטים לעשות סדר, ממש סדר. עם ארבע כוסות, עם קריאה של חלק מהאגדה חב"ד עושים אפילו. למה? כדי ממש לעשות כמו הזדמנות נוספת. סיבוב שתיים, על כל מה שלא ביקשתי, כן פספסתי, לא הייתי, כן הייתי, לא עשיתי, מה עשיתי. עכשיו, זה גם בשבילנו סימן להתחדשות. זאת אומרת, הזדמנות לתקן. הקדוש ברוך הוא משתדל לתת לנו תיקונים, כדי שבסופו של דבר, אחד הדברים שצריך לבקש, שנהיה מוכנים למתן תורה. נהיה מוכנים למתן תורה, ובסופו של דבר, לטווח יותר רחוק, גם לראש השנה. כי הרעיון הוא, כי ממתן תורה בעצם יש לנו זמן של מבחן. כאילו, העומר זה התכוננות למתן תורה. הגענו למתן תורה לשבועות, קיבלנו את התורה, ויש לנו זמן של מבחן עד ראש השנה, הכנה לראש השנה. זאת אומרת, אתם יודעו, אצל הישיבות של המקובלים, משבועות מתחילים ללמוד את הכוונות של ראש השנה. משבועות. מתחילים ללמוד את הכוונות של ראש השנה. שבועות. נגמר שבועות, קמים. עכשיו, מה זה שבועות? שבועות זה קציר חיטים. מה זה קציר חיטים? חיטה, ח' ט' א', זה גימטריה כף ב'. כף ב' אותיות התורה. ולמה הדבר הזה כף ב'? כי כף ב' אותיות זה הכלי בניין שהקדוש ברוך הוא בנה בהם את העולם.
וכל דבר שאנחנו נפגמים בו, אנחנו נפגמים, כל מחלה זה פגיעה באותיות שמרכיבות אותנו. בספר יצירה כתוב איפה, איזה איבר שייך לאיזה אות, ולפי איפה שזה, שמה, שימו לב שיש לכם בחלק מהתהילים, כתוב במיוחד בתהילים קופיוטט יש את זה, כתוב לכם חלק זה לחולי העיניים, חלק זה לחולי הברכיים, חלק זה לכאבי הבטן, זה לגב, זה כל מיני כאלה. למה? כי זה מחולה קופיוטט לאותיות, לפי א' ב', וכל אות כזאת היא קשורה לאחד האיברים בגוף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה ואותנו, הכל לפי האיברים, והאותיות האלה זה הבנייה שלנו. עכשיו, אנחנו בשבועות בעצם מקבלים את כל הקפבית אותיות, כל ההכנה הזאת שאנחנו עושים עכשיו העומר, ואנחנו סופרים, אנחנו כל עושים עבודה של המידות וזה, לקבל את זה, לקבל אורות, לקבל כלים, עד ראש השנה, והכנה לראש השנה כדי כבר להכין את השנה הבאה. כל הזמן אנחנו מכינים את השנה הבאה. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מחדש אותנו כל יום ומשנה לשנה. וזה גם הפרשה הזאת, הפרשה של ההתחדשות. יום יום, שנה שנה. עכשיו, הסדר של הקדוש ברוך הוא לאו דווקא בסדר של מה שאנחנו רגילים בזה. אנחנו רגילים לחלק למשל את החיים שלנו לעשורים. אנחנו הרבה מתייחסים לעשורים, רואים העשור הראשון, העשור השני, העשור השלישי. יש גם חלוקה של עשורים, אבל הרבה מאוד דברים שקשורים לגוף הם לא בחלוקה של עשור, הם בחלוקה של שביעיות. זאת אומרת, מ-0 עד 7, מ-7 עד 14, מ-14 עד 21, והלאה והלאה והלאה. הרבה מאוד מהדברים שקורים לנו פיזית, הם לא קשורים ב-10, הם קשורים ב-7. ואותו דבר בפרשה הזאת יש את הנושא של השמיטה, את הנושא של השבת, שזה השביעות. השביעות בונות לנו את הגוף. אנחנו בונים בעצם את הגוף כל השנה עד שבועות, שזה נקרא שבועות, אחרי שאנחנו סופרים את השבעה שבועות, ואז מקבלים אור של הכתר, ומקבלים בעצם את הבנייה לשנה הבאה, עד השנה הבאה. האור הזה שאנחנו מקבלים, אור הכתר שיורד בשבועות, אמור להספיק לנו עד שבועות בשנה הבאה. ותוך זה, דרך זה לעבור כמו בני אדם את ראש השנה, את כל החגים של תשרי, ואת כל השאר. אבל קודם כל ודבר ראשון את הקיץ. זאת אומרת, יש לנו פה עבודה. עכשיו, מה עושה לנו פסח שני? פסח שני אומר, תקשיבו, יש אנשים, איך אני אסביר לכם את זה? אסביר לכם את זה בעולם השחייה. יש אנשים שאתה לפני שאתה נכנסת לשחות, יש חלק בשחייה שלוקחים הרבה אוויר, ואז יש אנשים שיכולים לגמור עם זה בריכה שלמה. עם האוויר שהם לקחו לפני כשהם נכנסו לבריכה, הם לוקחים אחד גדול, והם מגיעים עד סוף הבריכה. המון שחיינים כאלה. עכשיו, אם אתה לא שחיין מספיק טוב, ולא לקחת מספיק אוויר, אתה מוצא את עצמך באמצע הבריכה, נחנק. אתה חייב להוציא את הראש, לנשום מוצאת אוויר. אתה לא יכול, אם לא לקחת מספיק אוויר, ואתה לא מספיק חזק, בשביל זה יש פסח שני. הוצאה של הראש מהמים, לקיחה של אוויר. כי העומר הוא תקופה חשוכה, אין בו אורות. בעיקרון אנחנו בעומר צוללים. אנחנו לא עושים כוונות, אנחנו צוללים, אנחנו נמצאים בתוך הזה. ואז נותן לך נשימה, כאילו, לקחת אוויר? איך זה מבחינת אור? זה לא אורות של פסח, כי פסח יורד אור עצום. שאם עכשיו, בתקופה הזאת, זה יכול לשבור אותך. מצד שני, יורד אור מספיק חזק בשביל לתת לך, בדיוק כמו שנתתי את משל הבריכה, קצת אוויר. שאתה תוכל להמשיך לגעת בקיר, להגיע עד שבועות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו. הוא לא רוצה שאתה תגיע מחוסה לגמרי מעומר. עכשיו, שוב, יש אנשים צדיקים ודורות קודמים וכאלה שלא צריכים את זה. הם לקחו את האוויר שלהם בפסח, הם קיבלו את כל האורות. אבל הוא שואל, למה ניגרע? מה זה למה ניגרע? למה אנחנו, שאנחנו קצת פחות איזה, או שהנסיבות היו, לא היית מרוכז. לא, קורה, נו קורה. אנחנו בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא כתב את התורה, התורה האלוקית,
אבל היא כתובה לבני אנוש. זאת אומרת, היא אלוקית, אבל היא כתובה לבני אנוש. כי לוקח בחשבון שאתה טועה, לוקח בחשבון שאתה מועד, לוקח בחשבון שאתה, אז כתוב לנו חול המועד, אומרים מועדים, מועדים לשמחה, אנחנו מפעם פעם מועדים שם, אנחנו לא, לא תמיד מצליחים להחזיק את זה, אבל... לא, אני אמרתי משהו אחר, אני אמרתי, הקדוש ברוך הוא, כל מי שאומר הקדוש ברוך הוא וטרן, יוותרו בני מאב. מה זה יוותרו בני מאב? הבני המאב, שלא נדע, הקדוש ברוך הוא יעשה שיחתכו. הקדוש ברוך הוא לא מוותר, הקדוש ברוך הוא, החשבון שלו מדויק, הכל בדין ובאמת. בגלל זה שאדם נפטר, אנחנו רואים באורך דיין האמת, כי זה הכל בדין ובאמת. אבל, הקדוש ברוך הוא, מה שהוא עושה, הוא פורס בתשלומים. מה זאת אומרת פורס בתשלומים? הקדוש ברוך הוא, נגיד, תן לך דוגמה, אדם הראשון חטא. אדם הראשון תיקן עד גבול מסוים. קודם כל, הקדוש ברוך הוא שאל אותו, איך שהוא חטא? הוא שאל אותו היקר. מה זה היקר? הוא לא שאל אותו מה היקר, מה איפה אתה? הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה כל פרט ופרט במציאות נמצא, הוא מכין. איפה אתה מונח? איפה אתה, היקה, איפה אתה מבחינת תשובה? מה אתה הבנת? מבחינת תשובה. התחיל להגיד לו, האישה עשתה לי, האישה אמרה לו, הנחש, הזה עשה לי, הפה עשה לי, כל מיני, זה, כל אחד התחיל לזרוק שם על גלגל אחריות. הוא אמר, אוקיי, אחלה, סבבה. עכשיו, האדם הראשון הבין שהוא עשה משהו לא בסדר, הניש אותו, נתן לו איזשהו עונש, דרך אגב, כל העונשים בשבילנו לנקות אותנו, לא זה, הניש אותו. ואדם הראשון התחיל לעשות תשובה, יש לנו את ה-21 ימי תשובה, הזוהר פרשת אמור בדיוק מדבר על זה, של ראש השנה, יום הדין, ואז עצרתם את זה, כנגד תשובה של אדם הראשון, וזה מצטרף אחורה ל-30 יום של אלול אצלנו, ואז נהיה נ"א ימים, שיש לנו לעשות תשובה בשנה, שזה אל נע רפא נא לה, ואז יש לנו את היום ה-52, שזה היום של שמחת תורה. אחרי הושענא רבה, אחרי נ"א ימים שאנחנו מתפללים ועושים תשובה, יש לנו את היום ה-52, זה שמחת תורה. עכשיו, שמחת תורה זה יום שהיום אנחנו יודעים שיש לו שני פנים. למה? שמחת תורה חל אחרי 52 ימים. 52 ימים זה נקרא בן. עכשיו, יכול להיות בן של הקדוש ברוך הוא, שזה גימטריה אליהו, ויכול להיות בן שזה כלב. זאת הגימטריה, כלב. עכשיו, זה אם אתם זוכרים, עשיתי שיעור פעם על עקבתא דמשיחא. והיה כתוב שם פני הדור כפני הכלב. ולא הבנו את זה, זה אחד הדברים היחידים שלא הבנו, כי הכל, יש פה היוקר יאמיר, הכל זה, המלכות ימינות, אין תוכחה וזה וזה. אבל פני הדור כפני הכלב, זה כלב, זאת אומרת, ההישג של ה-52 ימים האלה, במקום להיות בן של הקדוש ברוך הוא, אתה משיג את האנרגיה הזאת של הכלב, ותשימו לב דרך אגב כמה הדור הזה מקדש את הכלב, עוד רוממות הכלב וכבודו וחירותו. כאילו, אני פשוט, זה לא להאמין כמה חשיבות, הכלב בשלט של הבית. אז זה קצת להסביר, מה עושים? עושים סעודה. יושבים ועושים באמת, בגלל שאנחנו לא בלחץ. אין לחץ. אין ניקיונות, אין דודים, אין זה, זה כל עושים את זה, את הנטו, את הפסח, יושבים קוראים אגדה, עושים את הפסח, בלי כל הלחץ, בלי כל הדודים, בלי כל הזה, בלי כל הזאת ששואלים אותה למה את רווקה, בלי שואלים אותו למה אתה ככה, למה אתה לא עובד, למה את... כלום. בלי כל זה, בלי כל הרעש הרקע. יושבים ועושים עבודה, קדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליך, רוצה להיות בתשובה, רוצה לדבוק באור, רוצה להיות כלי טוב לקבל את האור, רוצה שהלב שלי יהיה מוכן לקבל את האור. תדעו לכם, הרבה פעמים אנחנו לא מקבלים את ה... שני אנשים הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לבן אדם, בגדול. מתחלק לשניים, אנשים חושבים, כל מפחדים מכל מיני דברים, ממחבלים, מברק מהשמיים וזה, אבל תבינו, שני אנשים הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לבן אדם. עונש אחד, לקחת לו אורות, זאת אומרת, אתה עושה עבירה, והקדוש ברוך הוא לוקח לך אורות. זה לא קורה בגיהנום, זה פה בעולם הזה. איך אתה רואה בן אדם שלקחו לו את האורות? הוא עצוב. הוא פשוט עצוב. הוא עצוב. עצב, פחד, דכדוך, כל הדברים האלה סימנים של הקדוש ברוך הוא לקח לך את האור. פשוט. כאב בגוף.
אותו דבר, הגוף כל הזמן מאיר, לקח לך את האור. זה הקדוש ברוך הוא מסלק. הוא אומר, לא מגיע, אין בעיה, מסלק. שוב, אנשים חושבים שיקרה איזה משהו דרמטי, עושים איזה עבירות איומות, וחושבים שיקרה, לא קורה שום דבר דרמטי. אני הסברתי את זה ואני אסביר את זה עוד פעם. עשיתי פעם התנדבות אצל מישהי שהיא מתעסקת עם בחורות ששורדות זנות. והרבה מהן מתאבדות, פשוט כי זו אווירה שהיא שנועה לקדוש ברוך הוא ומסלק את האורות. עכשיו, אם הן עושות תשובה, ובאמת תשובה, לא רק כאילו מפסיקות לעשות את זה, אלא גם מכניסות בעצמם אור, הן מצליחות לשרוד. זאת אומרת, התורה היא חיים, היא מכניסה בתוכם חיות, את האורות. גם אם אתה יסלקו ממך אורות, אתה כבר בדיכאון, התורה יכולה להחזיר לך בחזרה את האור. זה אפשרות אחת. אפשרות אחת זה קדוש ברוך הוא, מסלק אור. רובנו מכירים את האפשרות הזאת. האפשרות השנייה היא הקדוש ברוך הוא מפוצץ אותך באור. שם לך מיליון אורות. ואז, בוודאי, זה נקרא ארור. ארור. מה זה ארור? פוצץ אורות. עכשיו, אדם שהוא מפוצץ אורות, הכלי שלו מאבד שליטה. יכול או להשתגע, זה דרך אגב כמעט... זה כמעט קורה לכל המחשפים. כל המחשפים מוצאים את עצמם בסוף משתגעים. זה דבר ידוע. הקדוש ברוך הוא לא לוקח להם את האור, אלא הוא מפוצץ אותם באור. בכלל, באופן כללי, הרבה פעמים לפני שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד איזשהו אומה, איזשהו עניין, הוא מפוצץ אותם באורות. גם אדם נורמלי, בריא והכל זה, ושקדוש ברוך הוא רוצה, באיזשהו שלב מגיע ה-120 שלו, רוצה לקחת אותו, תשימו לב, שרגע לפני שהבן אדם הולך, יש לו איזה מין דחייה. אני, בזמנו, היה לי את זה עם סבתא שלי, יש איזה מין דחייה. סבתא שלי שכבה שנה וחצי על ערש דווי. שנה וחצי, והיו אומרים לנו כל שנייה, הנה תיפרדו, הנה תיפרדו, לפני יומיים היום פקודתה. הנה תיפרדו, הנה תיפרדו. שנה וחצי ככה, היו מתקשרים אלינו, היה לה איזה תכשיט, שהוא היה ממש כמו מולחם כזה ליד, היו אומרים לנו שנוריד את התכשיט, כי היא הולכת לעולמה, היינו כל פעם באים, נשים חלץ את התכשיט, סיפורים, והיינו הולכים, חוזרים, וכל פעם איכשהו זה היה... ביום שהיא נפטרה, זה היה יום שבת, היא נפטרה יום שבת, יום שישי לפני זה, היא פתאום התאוששה כאילו היא לא הייתה חולה, זה פשוט לא יאמן. היא התיישבה במיטה, מה שהיא לא ישבה, שנה וחצי, להשבה במיטה. שנה וחצי. ואנחנו הרגשנו כל כך טוב, כאילו, שאמרנו טוב, אנחנו הולכים לנוח. הקלה, כאילו, סוף סוף ראינו אותה, כי אנחנו עם ישראל, אנחנו מחפשים סוף טוב. אנחנו רוצים סוף טוב, אנחנו לא רוצים סוף רע, אנחנו רוצים סוף טוב. אז שנה וחצי נלחמים עליה, נלחמים עליה, נלחמים עליה, ועושים כל מיני דברים וזה וזה. אמרתי לכם, הייתי באה, כל פעם הייתי קמה בבוקר, הייתי מגיעה לשם, רואה עוד מכשיר מחובר, עוד מכשיר מחובר. כאילו, החדר התמלה במכשירים, באיזשהו שלב סבתא שלי הקטנה שכבה שם בתוך החדר, וכאילו, הרמות של מכשירים מקיפים אותה מכל הכיוונים. אז שנה וחצי נלחמים, הרגשתי סוף סוף שמשהו קורה, סוף סוף במלחמה, איזה משהו לטובתנו, ו... אז כאילו, קדוש ברוך הוא, אז לכן, למה עשה את זה? קדוש ברוך הוא, כדי לתת לה איזשהו תוספת רוח, כתוב בתהילים, תוסף רוחם יגבעון. עכשיו, כשהם שואלים אותי למה הקליפות חזקים כל כך בזמן הזה, זה בדיוק זה, תוסף רוחם יגבעון. דקה לפני שהנר מתקבל, יש להבות מאוד חזקות. אותו דבר, ככה אנחנו רואים עכשיו את הקליפות של היום. כל הקליפות קמו, וכל המלאכים התעוררו, וכולם קמים עלינו, וכל זה תוסף רוחם יגבעון. עכשיו, יש עיקרון אחר, עכשיו להסביר אותו, שזה אמרה זרש לאמן, זה קשור למצב שלנו היום, זה אמרה זרש לאמן, אמרה לו, ברגע שהתחלת ליפול לפני מרדכי היהודי, נפול טיפול. זה איראן התחילו להתגרות בנו יותר מדי, ואז במתקפת טילים שהם עשו עלינו הם לא הצליחו, ומפה הולך כאילו קטע שהם נופלים. יש מהלך שהם נופלים, הם עוד יפלו, זה עוד כלום. אבל מה אנחנו, המטרה שלנו היא זה לא לסמוך יותר מדי. למה? אנחנו צריכים יותר ענים. צריכים להמשיך להתפלל לקדוש ברוך הוא ולהגיד, אנחנו מקווים שזה לא שהקדוש ברוך הוא ממלא אותנו באוויר חם. אלא ממלא אותם באוויר חם. זה, עכשיו פסח שני, הזדמנות לבקש כל מה שלא ביקשתי,
הזדמנות להתפלל מה שלא התפללתי, הזדמנות לקרוא מה שלא קראתי, הייתי עסוקה יותר מדי בלפנות מגשים. קוראים מגדה של פסח. עושים... אני קוראת אותה כמו ש... בלי קידוש פשוט, אומרת שהחיינו וזה וזה, כאילו, כי זה לא... בלי כאילו קידוש על היין, בורא פרי הגפן וקרפס וזה, כל הזה, אבל כאילו בלי... זה כל הדברים של החג עצמו, זה, אבל כאילו... בלי הברכות, אבל כאילו שהוציאנו ממצרים... מה? אני יש לי הכל, שמרתי הכל, יש לי מצות, מי שחכם שומר גם תאפיקומן ואוכל תאפיקומן בסעודה. אני פשוט זכיתי, יש לי כל מיני צדיקים של פעם במשפחה שכבר מזכירים לי שכן, וזה בחברים, במשפחה, כן, תשמרי תאפיקומן, אז שמרתי גם חתיכה מאפיקומן בשביל לאכול אותה בפסח שני. אז כן, אז לא, יש כאלה ששמים את זה בארנק בתור סגולה ובתור זה, יש כל מיני סיפורים, יש כל מיני סגולות. עכשיו אני כן חשוב לי להסביר דבר אחד. אנחנו יכולים לעשות בערב הזה מה שלא עשינו ערב ויום, מה שעשינו לא שלא, הרי יש הרבה דברים בפסח של ההכנות שלוקחים לנו המון זה, האירוח, הניקיון, כל הדבר, בלי כל האירוח והניקיון, עם חמץ, עם לחם על השולחן, ואתה יכול להתפלל כאילו עכשיו פסח. אוקיי? עכשיו, זה לא make believe, זה לא שכאילו אני עושה את עצמי, זה באמת יורד אור. נכון, זה לא האור הגדול של פסח, אבל זה חתיכת נשימת אוויר שתעזור לנו כמו שצריך. שוב, במיוחד מי שפספס. בדיוק, אתה נקה אותנו גם, תראה, מאוד קשה להחזיק השנה את הראש מעל המים, מאוד קשה. אחד העבודה שלנו זה כתוב לנו, עבדות השם בשמחה. עכשיו, אתה אומר עצמך, איך שמחה? מה שמחה עכשיו? כאילו, השנה הזאת, כל פעם יש עוד איזה משהו ועוד איזה משהו. זה שנה קשה מאוד. זה לא פשוט, לא פשוט. שוב, יש גם בשורות טובות, יש גם דברים טובים, יש גם אורות, אבל הרבה מאוד, הרבה מאוד דברים שהם הפך הטוב. אז כל הדבר הזה, ביחד מצטרף לזה שיש לנו הזדמנות לעשות פסח שני, לעשות איזשהו, זה, בלי הבלגן של מסביב. זאת אומרת, משהו מאוד פנימי, יותר פנימי, יותר מיושב, יותר פנימי. עכשיו, לא סתם יצא ככה שזה הילולת רבי מאיר בעל הנס. למה רבי מאיר בעל הנס? עכשיו נסביר קצת על רבי מאיר בעל הנס, ועל עוד יום, אותו יום, י"ד באייר, קבעו אותו להיות יום הילולת רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, יש קוראים לו התנא הקדוש, מיישכים את זה לתנא הקדוש רבי מאיר בעל הנס, יש אומרים שלא היה שם שלו רבי מאיר, שהשם שלו היה נאוראי, שם שלו היה נאוראי, וקראו לו רבי מאיר כי היה מאיר את העולם בתורה שלו. עכשיו, הוא היה מאוד מיוחד. היה לו ייחודיות בכמה וכמה דברים. היה לו ייחודיות בכמה וכמה דברים. קודם כל, רבי מאיר הוא סגולה לרפואת העיניים. כל מי שסובל בבעיות בעיניים, רבי מאיר הוא סגולה לרפואת העיניים ולתיקון הראייה בעיניים. עכשיו, כל מי שיש לו בעיות בעיניים, שיקח את זה ממני באהבה, טיפ. העיניים קשורים לכעס. כעס. כעס. יכול להיות, הכעס לא חייב להיות כעס בקטע של כאילו סתם איזה זעם או זה, אלא זה יכול להיות, והרבה פעמים זה קורה, שאדם חושב שהדברים שקרו לו לא צודקים. זאת אומרת, הוא לא מקבל מה שמגיע לו, או שהוא מקבל עונשים כפי שלא מגיע לו. ואז זה הרבה פעמים פוגם בעיניים. עכשיו, עוד דבר שפוגם בעיניים, באופן כללי, השכר שלנו לעתיד לבוא, הוא כולו הולך להיות בעיניים. צדיקים נהנים מזיו השכינה, זה סוג של ראייה. עכשיו, העיניים שלנו היום, כל המכשירים וכל הדברים שיש לנו וכל הזה, מאוד פוגמים לנו בעיניים. אנחנו לא מודעים לכמה. כל הסביבה שלנו מאוד מפריעה לנו לראות קדושה. והרבה מהראייה שלנו לא נכונה, גשמית, מה זה ראייה? ישבתי פעם עם מישהו שהוא מומחה ברפואה, רופא כאילו אחד הידועי שם בעולם. הוא אמר לי, תדעי לך, 90% מהראייה לא מתבצע בעין עצמה. מתבצע בעצב הראייה ובמוח. זאת אומרת שגם אנשים שהכלי של העין שלהם מאוד מאוד דפוק, עדיין רואים טוב בגלל המוח שלהם שעובד. זה מטורף.
וכשנפגם חלילה, הרבה פעמים נפגם בגלל הפגיעה במוח ולא ב... ולא ב... ולא בכלי של העין. כי זה בשבילנו זה מהפכני, אנחנו יודעים, בעין נכנס חכות, לא יודעת מה, זה יותר נכנס ל... אז רבי מאיר קשור גם לרפואת העיניים, לשמירת העיניים. זה הזדמנות הזה, מדליקים נר בשמן, עדיף בשמן במקרה הזה. אתם יודעים שאני לא בעד נרות שמן תמיד, אבל רבי מאיר נר בשמן, לעורר זכות רבי מאיר בעל הנס. ביום שלישי בלילה. כן, לעורר זכות רבי מאיר בעל הנס. עכשיו, אני אומרת באופן כללי, הרי עכשיו לקחו לנו את שמעון בר יוחאי. עשו לנו שטח צבאי סגור בהילולה. אבל נכון, אז בקורונה סגרו לנו, ואז שנה אחרי זה היה אסון. ברור. אז אסור לא לעשות הילולה. אז בוא תשמעו עכשיו, בסדר, בוא תשמעי. אני אסביר את זה. עכשיו, קודם כל, סגרו לנו את רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו, למה סגרו לנו את רבי שמעון בר יוחאי? כמו שדיברתי, הקליפות הם מאוד התגברו. עכשיו, רבי שמעון בר יוחאי, זה תכף ההילולה, עכשיו זה רבי מאיר בפסח שני, ולג בעומר זה רבי שמעון. אוקיי? הדבר הזה ביחד, רבי שמעון, רבי מאיר, זה מיתוק דינים מאוד גדול. עכשיו, כמו שאתם מבינים, הקליפה איננה מעוניינת שאנחנו נעשה מיתוק בדינים. רוצה שיהיה דינים, בלי מיתוק. עכשיו, בזוהר כתוב, בדה יפקון מגלותה. זאת אומרת, על ידי הקריאה של הזוהר, יצאו מהגלות ברחמים, בלי דינים. וקדוש ברוך הוא נתן לרבי שמעון לגלות סודות שלא ניתנה רשות לשום אדם לגלות. עד אותו זמן. כתוב את זה בפתח אליהו, שאליהו הנביא אומר את זה, קום רבי שמעון, דתגלון מילין על הדח, מדלה את האיב רשו לגלל שום ברנש עד כאן. אף אחד לא יכול לגלות את הדברים האלה. ורבי שמעון עצמו כותב בכמה מקומות, כותב גם בהדרות, אני יודע שכשאני נמצא פה, הדינים מתמתקים, כשאני לא נמצא פה, כן, בדיוק, אני פותר את העולם הדינים, אני לא נמצא פה, מי יקום ויגן על העולם? זעירין יקום ויגנון על אלמן, מעטים יוכלו להגן בכלל על העולם, מעטים יוכלו לעשות משהו. ולכן, ההילולה, החיבור הזה, זה מאוד טוב, מאוד ממתק לנו דינים, וכשלא עושים אותו, כמובן קוראים לנו דינים מאוד קשים, ושימו לב כמה הם בפוקוס על מירון הקליפות, סגרו את מירון אז, סגרו את מירון היום, טילים על מירון, כביכול, מה הסיפור? הסיפור הוא שהקליפה יודעת את זה בדיוק כמו שאנחנו יודעים את זה. אבל אנחנו יודעים עוד דבר שהקליפה לא יודעת, ופה כולם נכנסים לתמונה, וזה התחלתי להגיד את זה על רבי מאיר, קודם אגיד את זה על רבי מאיר, ורק על רבי שמעון. רבי מאיר, בעל הנס, אני אישית אוהבת לעשות, הרי כשהצדיק נמצא בקבר ואתה אומר דברים שהוא אמר, השפתיים שלו דובבות בקבר. זה נקרא דובב שפתי ישנים. אז אני הולכת למשנה, ויש המון משניות של רבי מאיר, וכל משניות הסתומות גם, אבל תחפשו, פשוט גוגל, תעשו רבי מאיר אמר, תקראו את כל הקטעים שרבי מאיר אמר. רבי מאיר אמר, אמר רבי מאיר, רבי מאיר אמר, ותראו, אמר רבי מאיר כל העושה ככה, כל השונה הלכות ככה, כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. במשנה זה אומר שצריך להתחיל לפתוח משניות ולחפש, בגלל זה אני מציעה דווקא בעניין הזה לפנות לכלי היעיל של רב גוגל, כיוון שאנחנו כולנו לא אברכים, נשים פשוטות ואנחנו לא זוכרים משניות בעל פה. אני אגיד לך את האמת, תלכי לחבורה של אברכים, כולם יצטטו לך, תשאלי אותם מאמר רבי מאיר, התחילו לעשות לך זה, אבל כיוון שאנחנו לא ככה, אז אני ממליצה לאנשים פשוטים כמונו, יש בכל זאת כלים שעשו אותם הגויים, לפחות להשתמש בזה לזה, להוציא מה אמר רבי מאיר, ורבי מאיר אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה, יש לנו את כל, את כל הפרוס לפנינו, כל משניות שמה שאמר רבי מאיר. עכשיו, רבי שמעון זה עוד יותר קל. למה רבי שמעון זה עוד יותר קל? רבי שמעון, זוהר הקדוש, אידרות, תיקוני הזוהר. עכשיו, הספרים היום בכל מקום, אין בעיה להשיג אותם, וגם שלא תבינו מילה, אתם לא צריכים להבין מילה, אני מסבירה את זה כל פעם שאני מלמד את זוהר, אני קוראת לשון הזוהר. האם זה כדי שאתם תלמדו מהדקה וחצי הזאת לזוהר? לא. הלשון הזוהר מנקה את הנשמה, מחברת אותנו לתדר של רבי שמעון. זה תדר, זה תדרים.
אנשים הולכים לכל מיני מיטות ועושים כל מיני, שמים עליהם כל מיני קטר של קוצים על הראש ומחשמלים אותם שם בשביל רפואת תדרים. זה תדר, יותר פשוט מאשר קשקשו איתכם כל מיני קשקושים. זה כמו שחברה שלי הלכה לאיזה בדיקה, אז אמרתי לה, תביני, אם נרב מטוטלת מגיעים לתוצאות יותר אמינות מהבדיקה הזאת, בדיקת סקר, איזה קשקוש. אמרתי לה, זה, הבדיקות היום והדברים הם קשקוש. יש לך פה חיבור למקור כוח מטורף. למקום שבו באמת הקדוש ברוך הוא יכול, נתן לו רשות להכניס בתוך הספר הזה כוחות שמפעילים פשוט כוחות עלינו של העלאת תדר, של ניקוי, של הבנה אחרת לגמרי של העולם. עכשיו אני קוראת את המילים בארמית, לא חייב שאני אבין אותם. אנשים נורא משתגעים על הקטע הזה שהם צריכים להבין. עכשיו מי שממש קריטי לו וזה, אני אישית משתמשת בפירוש... אני אגיד לך את האמת, האידרה עם הפירוש היא לא מובנת לחלוטין. היא לא מובנת לחלוטין. אני יכולה להגיד לך, אני כבר גורסת אידרות 16 שנים. לא מבינה כלום. האידרה, רבה האידרה הזאת, מה זה אידרה? אידרה זה מעגל שהיו לשבים תלמידים ללמוד. האידרה רבה היא המעגל של 10 תלמידים. והאידרה זוטה היא המעגל, אני אסביר את זה, האידרה זוטה זה המעגל של 7 תלמידים. עכשיו האידרה רבה, מעגל של 10 תלמידים, זה, תארו לעצמכם איזה ענק הוא היה, ובסך הכל היו לו 10 תלמידים שהיו מסתובבים אותו, זאת אומרת, היו, היה להם עניין. בסוף האידרה רבה הם עושים איזושהי עלייה, ו3 מהתלמידים נשארים למעלה. אוקיי? סוף ההדרה רבה. 3 מהתלמידים נשארים למעלה ויורדים למטה בחזרה לעולם הזה, 7, שהם ההדרה זוטה, המעגל הקטן. ההדרה זוטה עצמו, החיבור ההדרה זוטה עצמו, מתחיל ביום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, הילולה של רבי שמעון. מה זאת אומרת? רבי שמעון אומר להם, חברים, הגיע הזמן שלי למות, יש לי כמה סודות שאני רוצה לגלות לפני, תקראו לרבי יצחק, שזה גם כן סיפור, אני אתן לכם גם את הסיפור הזה, תקראו לרבי יצחק. רבי יצחק היה אחד התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי. יום אחד ראה אותו, אני חושב, אחד התלמידים האחרים, לא זוכרת את השם, ראה שהוא ככה, הוא לא כתמול שלשום, נפלו לו הפנים. ושאל אותו, מה קרה? אמר לו, כשאני אלך לעולמי, תדאגו להגיד דברים שאני אמרתי, חידושי תורה שאני אמרתי, תדאגו להגיד שזה אני אמרתי. ותעשה לי טובה, תגדל את הבן שלי, תחנך אותו, יש לי עדיין בן קטן שצריך לחנך אותו בדרכי התורה. הוא אומר לו, מה? עכשיו, הוא לא היה מבוגר. אז אמר לו, אז הוא התחמק, ובקיצור, בסוף אמר שהוא ראה בצל שלו, הם היו יכולים לדעת לפי הצל את הצלמים שלהם, מה שהיום אנשים נסים לעשות, אבל כן, בסדר. לא רוצה להגיד על זה כלום, הדור הזה. היטב אלך בעינה, מה שכנראה שנקרא, בסדר? הקיצר הזה, זה הדור הזה. אבל כאילו הוא ראה בצל שלו שהוא הולך למות. ואז אמר לו, בשום פנים ואופן הולכים לרבי שמעון. רבי שמעון אומר לו מה קרה, הוא מסביר לו, מספר לו מה קרה. אמר, התפללתי והתפילה לא העירה לי, וראיתי את הצל שלי על הקיר, וראיתי שהצלם שלי פגום, זאת אומרת שלקחו לי את ה... לוקחים את הצלם 40 יום לפני שהבן אדם הולך לבית עולמו, ראיתי שלקחו לי את הצלם, אני עוד 40 יום אני... זה. אז שאל אותו רבי שמעון, חמית אבוק, ראית את אבותיך בחלום שקוראים לך שאתה צריך לבוא? אמר לו, לא. הוא אמר לו, אם ככה, אני לא מתק... יש איזה הפיך. אמר לבן שלו, רבי אליעזר, כל מי שנמצא בכניסה לבית המדרש, אתה עומד בכניסה, אתה לא מכניס רק פרצוף שאתה מכיר. כל מי שאתה רואה איזה פרצוף שאתה לא מכיר, אתה לא נותן לו להיכנס. למה מגיע שינטט נון לקחת את חברנו? ובקיצור, וכך היה, ואיזשהו שלב הגיע שינטט נון, והתחיל שם, יש שם סיפור, מאמר שלם, איך רבי שמעון ממתק וזה וזה וזה. סופו של הסיפור זה שרבי שמעון אמר לקדוש ברוך הוא, אני צריך אותו, הוא משלים לי את האידרה, הוא משלים לי את המעגל, אתה לא יכול לקחת אותו, ביום שאני אלך, לא יצטרכו את האידרה, גם הוא ילך. אוקיי? ביום הזה גם הוא ילך. רבי יצחק,
ואז בעצם כשרבי שמעון הולך להיפטר בהילולה שלו, ככה מתחילה ההדרזותה, הוא אומר תקראו לרבי יצחק. למה? הולך להסתיים ההידרה, הולך להיגמר הפס. עברו איזה 20 שנה, מה זה האירוע הזה? הוא הולך להסתיים הפס, נגמר הסיפור. ואז הוא קורא לו, ואז, וכל ההדרזותה זה רבי שמעון מספר סודות, שהוא לא יכול היה לספר, כל ההדרה רבה ידעו שיח. ההדרזותה היא רבי שמעון אומר, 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 ומפעם לפעם מתארים לנו את הסיטואציה, איפה התלמידים יושבים, מי כותב, מי זה, הם לא מדברים, ואיך הוא, לפעמים הוא צוחק, לפעמים הוא עצוב, לפעמים הוא מחייך, לפעמים הוא ממלמל, ואז יש איזה קטע שהוא אומר והוא מוצא לדבר, ואז הוא אומר, לא, פה אין לי, עדיין לא היה לו רשות לגלות חלק מהדברים, פה אין לי עדיין רשות, כל מיני כאלה, וסוף ההדרזותה היא פטירתו של רבי שמעון, פטירתו של רבי יצחק, ונושא הידיינות על הקבורה שלהם, ומסתיימת ההדרזותה בהתכנסו להילולה דילי, תבואו, תתכנסו להילולה שלי. כי הפטירה של רבי שמעון, מהרגע שהוא נפטר, הוא ידע שזה הולך להיות הילולה. הוא ידע שזה הולך להיות התכנסות. הוא סקבע את זה בכוונה במירון. יש ממש, עניין שלם של הסוף ההדרזותה על הסיפור הזה של מירון. ועכשיו זה, אם אני לא יכולה להגיע פיזית לאיזה מקום, הדרך היחידה שלי להתקרב לדבר הזה, היא על ידי לימוד של מירון. של אותו חכם. אני יכולה להגיד לכם שיש מישהו ש מאוד רציתי להיות אצלו בזה, אבל עבורי זה לא נגיש. כן, יש כל מיני מקומות שנמצאים בתוך בתי עלמין שאני אישית לא יכולה להיכנס אליהם. מקומות שנמצאים בחוץ לארץ שאני אישית לא אסע לשם. מה יש לי, איך אני יכולה לעשות? אני קוראת את תורתו של אותו אדם. לומדת מתורתו של אותו אדם, לומדת לימודים שאותו אדם למד, ועל ידי ככה מתחברת אליו בלי ה... אני אומרת, הרי אני מקשרת עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדור, ובפרט לצדיק זה וזה וזה, ולומדת לימודים או משהו שהוא כתב, או משהו שאני יודעת שהוא למד, או משהו שאני יודעת שהוא היה חלק מהלימוד הזה, או כל מיני כאלה, ועל ידי זה אני יכולה לקשר את עצמי בדיבור בלי המיקום. אז אני, אז עוד פעם, יותר קל לקחת את האוטו ולנסוע להילולה. אתה אוכל שם ושוטה ואתה מתקשר לצדיק בלי עכשיו בפשטות. לקחו לנו את הדרך הזאת הקליפות. למה לקחו לנו את הדרך הזאת הקליפות? בסופו של דבר, מאחורי הקליפות עומד השם. השם רוצה לעלות כיתה. השם מבקש מאיתנו לעלות כיתה. נחמד יותר, אני הייתי גם בהילולה ככה, וזה באמת אורות בחיני חינם. גם ברבי שמעון וגם ברבי מאיר. אורות בחיני חינם, אתה יושב שם, אתה אוכל במבה, ואתה שמח שם כאילו לא יודעת מה עשית. במבה, באמת, שבתי, אכלתי במבה, לא היה לי כלום, אכלתי במבה וקולה. זה קליפה וקליפה. ובאמת, אמיתי. ואתה אף שם באוויר, כאילו לא יודעת מה, כאילו אכלת כל מעדני עולם, וכאילו, באמת, משהו, אורות בחיני חינם. אבל הקדוש ברוך הוא לקח לנו את זה. למה לקח לנו את זה? לא יודעת. כנראה בשבילנו לשדרג אותנו, שאנחנו נצטרך להתאמץ טיפה יותר. אז מה זה אומר? זה אומר, כן, לשבת רצוי בחברותה, לא להתבודד. לא להתבודד בימים האלה. לא לפרוש מהציבור. לא להתבודד. הכוונה לא להתבודד, לא התבודדות את עושה כל יום. אם את לא, אני חסר מאוד. התבודדות עושים כל יום. הכוונה לא, אנשים ממציאים לעצמם גם כן. קליפות של כאילו להגיד, לא, אני בלג בעומר, יישב בבית וידפוק בפעמוני גונג עם עצמי וזה, לא, בשום פנים ואופן לא. כן, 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 אבל אתה חייב להבין שזה יום שאתה כן צריך להיות קצת יותר עמך, וכן, אם יש מדורה של, לא יודעת מה, של הגן ושל הבית כנסת ושל זה, כן ללכת בלג בעומר, כן לעשות את זה, ולפתוח ספר, עכשיו שוב, אתם לא צריכים להיות ישיבת המקובלים בית אל בשביל לפתוח ספר זוהר. אנשים מפחדים שהם יפתחו את זה, משתגעו, בואו חמודה. כאילו, לא, לא כל כך מהר, not so fast, כאילו. כן, כן, כן. לפתוח ספר זוהר, אידרות, אחד הדברים האלה, לקרוא את הזוהר בגריסה, להתחבר לאור של רבי שמעון, להדליק נר. גם כן, לרבי שמעון,
הגריסה הזה, כשאני קוראת, הנה ככה, אני קוראת את זה ככה, יש לי איזה, דבר אחר על כן עלמות הלבוכה. כמו דת אמר, על עלמות שין, וכול אחד. בספרה דרב אמנה סבא, כתיב מי עלמות, כמו דת אמר, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. נערותיה הנה עלמות, אהבוך לברכה שמחה ולזמרה כמח, ומתאמן השתכחן ברכן וכולה ותתאה, ומתברכן אילאים ותתאים. דבר אחר על כן עלמות אהבוך, שפיר אומן דאמר על, על מוות אהבוך. דה במיל אדם מערין דדינין התבסמן, בגין דה אי כתורת התקטר במשחד אל אלה, יתיר את חשב כמי קודש הבריחו מכל קרבנים ואילן. הבנת, לא הבנת, זה פשוט, קוראת את זה, בלי עכשיו, לא, לא מסבירה לכם. זה, זה זוהר. זה זוהר. זה זוהר. זה זוהר. כן, כל דבר שגם, אותו דבר, גם כשלומדים מדרשים על הצדיק, לבריאות, אורחות הצדיק, סיפורים על הצדיק, אם אתם קשה לכם את המדרגה של מה הוא למד, מה הוא זה, תלכו על, על דברים של מה הוא עשה. או כל אחד לפי מה שהנפש שלו מושכת אותו, כי אני, יש כאלה שאני נגיד מושך אותי הכל רק מה הוא למד, מה הוא למד, כי כאילו תנו לי כל החיים רק שבת ללמוד, אבל מה הוא עשה? עם מי הוא היה? אחד הדברים למשל שרבי מאיר עשה, זה שהוא היה תלמידו של רבי אלישע בן אבויה, שנקרא אחר כך אחר, והוא היה מקובל גדול שנפל ונהיה, ונהיה כופר מאוד גדול ורשע מאוד גדול. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא סגר לו דלתות תשובה, הקדוש ברוך הוא לא סוגר אף פעם כמעט דלתות תשובה, אין כמעט מקרים כאלה. והוא הגיע רחוק ושמע כרוזים בשמיים, ועם זאת היה רשע, רשע מרושע, כאילו ממש, התפקר לחלוטין. עכשיו, תלמידים שלמדו אצל אותו אדם, לא רצו להתעסק עם תורתו, זרקו את כל התורה. רבי עקיבא גם למד אצלו. לא רצה להתעסק איתו, אמר, מה אני צריך את זה? רבי מאיר אמר, אני לא יכול להשאיר את התורה ככה. בסופו של דבר, זה רב שלימד תורה. עכשיו, תראו איזה מעלה. קודם כל, הוא אמר, אני לוקח את התורה של הרב כרימון. תוכו אכל וקליפתו זרק. זאת אומרת, מה שהתורה תמימה שיש שם בתוך הדברים שהוא לימד אותי, התוך המתוק שלהם, אני אוכל אותו. אני אאבד אותו, אני אלמד אותו, אני אלמד אותו, אני לא אזרוק את הדברי תורה האלה. הקליפה שהיא לא אכילה, אותה אני ידע לזרוק. עכשיו צריך להיות עם המון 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 שכל ומוח מאוד פתוח בשביל להתעסק בדבר כזה. תדעו לכם, אני יכולה להגיד לכם את זה, ש תלמיד חכם יעדיף תמיד לשתות מים נקיים. מה זאת אומרת מים נקיים? תורה תמימה מבן אדם שהוא צדיק. אתה לא רוצה ללמוד מקליפות, אתה לא רוצה ללמוד מבן אדם שישתמד או יתפקר או כל מיני כאלה. והרבה פעמים יגידו לכם, הספר הזה אל תיגעו בו. למה? יש למשל ספר שיש בו המון המון דברים עמוקים. אבל כתב אותו אדם שהוא, שלא נדע, נעשה אחר כך, הלך אחרי משיח שקר ותמך במשיח שקר, והוא בעצמו סוג של קליפה הפך להיות איזה. אז הרבה אנשים שהם, יש להם נטייה, רוצים רק מים נקיים, סולת ברורה, אומרים, הספר הזה, אל תיגעו בו. למה? כי ברגע שהוריד אותו אדם מקליפות, הוא הכניס בתוכו גם את הקליפות שלו. עכשיו, מי תדע להבחין מה קליפה ומה לא קליפה? עכשיו, מי יכול לעשות דבר כזה בכלל? מי יכול, לא כל אחד יכול לברר מה קליפה ומה לא קליפה. יש אנשים שזה יכול לבלבל אותם. במיוחד שאתה צדיק בין צדיקים, שהשושלת שלך, כמו שאמרתי את זה פעם אחת למישהי, שיש דברים שהיא לא תבין, ולא כי היא לא גדולה או לא זה, כי פשוט אבא של הרב, וסבא של הרב, וסבא של הסבא של הרב, וככה הם הולכים עד משה רבנו, רב ורב ורב. אז בוודאי שיש דברים שהיא פשוט לא תבין. זאת אומרת, אין פה בכלל, אין פה בכלל עניין. אז מי יבין? יבין רבי מאיר. למה יבין רבי מאיר? רבי מאיר היה בן גרים. יש אומרים שהוא היה בנו של נכדו, של נירון קיסר עצמו. ויש אומרים שהוא היה בן של שר בשם נירון, שהוא לא נירון הזה, שהקיסר שלח אותו להשמיד אותו. את עם ישראל, שלח אותו לדכא את המרידה בירושלים, להשמיד את בית המקדש.
ככה וככה, שימו לב שהסבא שלו קראו לו נירון, ולא קוראים מאיר. נר-און, נר. והוא קוראים לו מאיר. זאת אומרת, יש לו שורש שקשור לאור, והאתר הזה, או נירון קיסר הזה, אף אחד לא יודע להגיד מה. דרך אגב, בדברי הימים שלהם, של הגויים, יש קיסר שהשתגע ושרף את רומי. השתגע. עכשיו, יש מצב שזה זה. אנחנו לא יודעים, כי כמובן כתבו את ההיסטוריה, מי שכתב את ההיסטוריה כתב אותה כפי שהוא רצה לכתוב אותה. שזה הסבא, זה לא אבא. האבא שלו הוא זה שכאילו הסבא התגייר והאבא זה, ורבי מאיר הוא בעצם דור שלישי כביכול של גרים. אבל גר מאסב באמת הוא נראה, במראה הוא נראה. זה תמיד מצחיק אותי, שנוסעת לקברי צדיקים, ולפעמים יש דמויות כאלה שמראים לך כאילו זה הצדיק, וזה כאילו, אחד הדברים שהכי תמיד הצחיקו אותי זה רבי שמעון. אני לא הבנתי מי זה הרב על הציור. שנים, אני הייתי חוזרת בתשובה קטנה, הייתי מסתכלת, אני אומרת, מי זה הרב הזה? זה הרב שהמציא את המוסדות, זה רבי נחמן, מה, מי זה? כאילו, מי זה הרב הזה? זה נורא מצחיק, כאילו, יש איזושהי דמות שמציירים בה את רבי שמעון, איכשהו כביכול נראה, יש איזה ציור. עכשיו, הציור הזה לא דומה בכלל לרבי שמעון בר יוחאי, איכשהו היה נראה. בכלל, אין שום קשר לאיך שמציירים את הדמות. קצת, הבן שלו, רבי אליעזר, קצת דומה לדמות שמופיעה בתמונה הזאת, קצת, אבל מצוירת, שום דבר. עכשיו, הדמות של רבי מאיר, רבי מאיר הוא בעיר. עיניים כחולות, השיער שלו לבן, אבל בקרון במקור יש לבן של שחור, לבן שנהיה משחור, ויש לבן שנהיה מבלונד, לבן שנהיה מבלונד. כאילו ממש ממש בעיר, הוא אדם בעיר, רואים שהוא צאצא של אנשים, כמו שיש היום את הסוג של מראה אירופאי כזה. זה רבי מאיר. בקיצור, רבי מאיר יכול היה לעשות את הניקיון הזה, לדעתי דווקא בגלל השורש הזה. הרי מה עשה אותו נירון? אותו נירון רצה לדעת אם זה באמת השליחות שלו להחריב את ירושלים. ואז הוא עשה משהו שעושים אותו גם בעבודת אלילים וגם לא בעבודת אלילים. אם אתם מכירים את ההפטרה של מחר חודש, חצי, יורמת חצי. ההפטרה של מחר חודש שדוד אומר לי, יונתן, תגיד לי לאן הרוח נושבת. האם שאול מתכוון להרוג אותי ולא לסלוח לי, ואני צריך לברוח, או האם שאול אפשר להחזיר אותו אחורה, לסובב אותו אחורה עם הטירוף שנכנס אליו. ואז בשלב יונתן יורה חץ, ואומר לו, תברח, תברח. הרוח נושבת לזה שהוא מתכוון לחסל אותך. תברח. זה סיפור שלם של ההפטרה של מחר חודש. אבל כאילו, אם... אז העירייה הזאת של החיצים, לדעת איך ההשגחה הולכת. אז הוא ירה חץ, שאל האם אני צריך להחריב את ירושלים. והחץ אף מאיפה שהוא ירה לכיוון של ירושלים. אמר, טוב, לא סיפק אותו התשובה הזאת. זה כמו האנשים שפותחים 3,000 פעמים בתנ"ך. אז לא סיפק אותו התשובה הזאת. הלך, ירה את החץ הפעם בכיוון השני, הלך בכיוון אחר. והחץ עוד פעם מסתובב ככה בקשת ואף לכיוון ירושלים. ואחר כך עוד פעם, כאילו, כל הדרכים מובילים לזה שהוא מחריב את ירושלים. הוא ירה חץ לארבע כיוונים. בכל הכיוונים החץ אף בכיוון של ירושלים. זאת אומרת, בחלק מהמקרים החץ אף אחורה בקשת מעל הראש שלו לכיוון ירושלים, אוקיי? שהוא הבין שהשליחות היא להחריב את ירושלים. ואז הוא אמר, בסדר, אם השליחות להחריב את ירושלים, מה יקרה לי אם אני אהיה זה שהחריב את ירושלים? ואז הוא הלך ועשה עוד שיטה שעושים אותה גם אצלנו. בעיקר אצלנו, זה אחת השיטות היחידות של ניבוי, מה שנקרא, שמותרות לנו. הרי אסור לנו עידוני, אוב, מעונן, מנחש, קלפים, כל הדברים האלה, קפה, אסור לנו הכל. כי אני, זה נורא הפתיע אותי שחזרתי בתשובה, הייתי באלה, אמרתי, וזה גם זה אסור, וגם זה אסור, וגם זה אסור, אני כזה, מה, וגם זה אסור, לא יכול להיות, גם זה אסור. אוקיי, לא יכול להיות. כאילו, כל השיטות שהכרתי לניבוי. חוץ מהשיטה הזאת, שיטה הזאת נקראת פסוק לי את פסוקך. פסוק לי את פסוקך, הולכים לבית מדרש שלומדים בו ילדים, ואומרים לילד, מה למדת היום בתלמוד תורה? מרדכי עשה.
ככה עושים, זו שיטה לגיטימית, של פסוק לי פסוקך, זו אחת השיטות הניבוי היחידות שיש לנו זה. יוצאים מבית מדרש, אומרים, מה את חמוד, מה למדת היום? למה? השם נותן לו לזכור משהו. אם להלכות שהוא למד הרבה דברים, אבל השם נותן לו לזכור פסוק אחד. חמודי, מה למדת היום? אז הילד שהוא תפס, הוא תפס ילד בתלמוד תורה, הוא אמר לו, אתה תגיד לי מה למדת היום בזה. הוא אמר לו, אני למדתי שכל מי שהחריב את ירושלים, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בדור האחרון, יגלגל אותו באחד המנהיגים, ואז ייכנס בו ויעניש אותו, ואחר כך יקימו אותו לתחיית המתים לעולם, והתולעת שלו תחיה שם על הנצח נצחים, והאש שלו לא תכבה. אמר, אני תודה רבה, thank you very much. לא התחברתי, לא התחברתי, פחות התחברתי לזה. לא מעוניין העתידות האלה פחות, העתידות האלה פחות, כאילו התחברתי, כאילו, לא כל כך פחות כזה, ואז הוא התגייר, ברח, לא ביצע את המשימה, מי שהחריב בסופו של ירושלים זה טיטוס הרשע, עם כל מה שהמשיך הלאה והלאה והלאה, ובשכר הזה שהוא הלך נגד הטבע, הוא קיבל את הנכד הצדיק הזה, רבי מאיר, שהיה מאיר את העולם בתורה. וזה תראו, כשרשע עושה מעשה, אפילו קטן, הוא החליט לא ללכת. כאילו, הוא החליט לא ללכת. עכשיו, זה לא שירושלים הוא נחרבה, כן? פשוט מישהו אחר עשה את זה. לא הוא. החליט לא ללכת. תראו איזה שכר, איזה גדול הוא קיבל, ובזכות זה שהוא מגיע מהשורש הזה, הוא כן יכול היה לעשות את הסינון הזה. אני אסביר לך משהו, אנשים שהם מאוד מאוד צדיקים, בני צדיקים וזה, הם מאוד מפחדים מקליפות. מאוד מפחדים מקליפות, וקשה להם גם להילחם בקליפות בגלל זה, כי הם, כל הדבר הזה מגיל אותם, ולמה להיכנס לזה, ולמה לא ללכת פשוט. תשאלו אנשים, איך הם אנשים שיגידו לכם, אני מעדיף ללכת ללמוד דפי גמרא, מפה ועד עד, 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 עד העולם. למה? כי יש דברים, פה זה טריקי, פה זה זה, פה בגמרא יש לי, הלכו בשביל הזה, 10,000 איש בדקה, השביל כבוש. אני, אין סיכוי שאני אדרוך פה על איזה קוץ. דרך סלולה, אין סיכוי, אישרו אותה, יש ישיבת פונביש, 20,000 איש כל יום קוראים את הדפים האלה. יש דורות על גבי דורות קרוי, אין לך פה איפה ליפול. אתה הולך בכביש סלול, הדרך נקייה, צחצחו לך אותה. אם היה פעם איזה אבן שסיכלו אותה, סיכלו אותה לפני 2,000 שנה. אתה לא תדרוך שם על אבן, אתה לא תמצא שם שום דבר. ג'וק אתה לא תמצא שם, פירור אתה לא תמצא שם, כלום אתה לא תמצא שם. אין לכלוכים, אין איזה. טוב. הולך בדרכים לא סלולות. הולך לומד דברים שמעטים לומדים. אתה גם יכול להתקל, שלא נדע, ממש במזיקים, נחשים ועקרבים גם. אתה, זה, ולכן אנשים אומרים, תשתגע או לא תשתגע. אז אל תדאגו, לא תשתגעו מלגרוס זוהר. אבל באמת, מי שלומד לעומק. אז יש הרבה אנשים שיעדיפו את השביל הבטוח, יגידו, אני אלך, איפה שאבותיי הלכו, ואיפה שאבות אבותיי הלכו, ואיפה שאבות אבותיי הלכו. וכבר כולם פרשו שם את הכל, וסידרו שם את הכל, ואתה רק מטטה עוד את הטיפת אבק שנשאר הזה, כדי שלא יהיה אפילו איזה טיפת לכלוך, הכל סטרילי. אתה לומד סטרילי. יש בחדר שעושים את הננו שבבים, החדר סטרילי, לא יכול להיות בו גרגיר של אבק. ככה זה הלימוד הזה בישיבות האלה, זה סטרילי. עכשיו, יש בזה משהו מדהים בניקיון הזה. זה לא מעבדה אפילו, זה לא, זה סטרילי, זה אין בזה זה. מצד שני, אבותינו וכל הזוהר מלא בזה היו הולכים לשדה. לומדים בשדה ויודעים שהשדה זה מקום שיש בו, שוב, יש בו גם דברים טובים. המון דברים טובים. כל הנשמות של המגולגלים, אבל איפה אבל יש בו גם קליפות, מה נעשה? עכשיו, מרוצה משהו קטן שקשור לפרשה. הפרשה הזאת היא, פרשת בהר, מדברת על כי תבואו אל הארץ. למה? כי העבודה בארץ היא עבודת השם האמיתית. כל השאר עבודה היא לא אמיתית. היא עבודת מעין עבודת השם. אז אני מכירה מחסד על אברהם, לבאר כי תיקון הקדושה וכל מדרגותיה הוא בישיבת עם ישראל בארץ ישראל. כן, טיפה עלינו, הכל טוב, טלפונים יצלצלו וכולם... דע כי כל חלק וחלק מארץ העמים ניתן אל אותה אומה המתייחס לחלק ההוא. תדעו ששומעים אתכם יותר טוב מפה.
תדעו, זה כאילו פועל כמגבר ושומעים את הטלפונים יותר טוב. העד. העד, כן, שזה פועל כמגבר פשוט. וכמו שאמר כתוב, כי לבני לוט נתתי את עיר ירושה, ולעשיו נתתי את הר סעיר. וזה כי יחוס הארץ אל האומה השוכנת בתוכה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לכל חתיכת אדמה את העם המתאים שמתאים לשבת עליה. וכל העבודה של משיכת השפע היא נעשית, השר של האומה עומד, מושך מהמזלות שפע, מוריד לאומה, ודרך העם אל הארץ עצמה. אבל הקדוש ברוך הוא מחלק נחלות לכל עם ועם, יש לו שר, או תחת איזשהו שר, יש 70 שרים, יש קצת יותר מדינות ואומות, אבל יש 70 שרים. והנה, הוא כותב פה ככה. השר השולט על אותה אומה, יש לו ייחוס להשפיע בחלק הארץ האי. וכן הנשמות התמאות הם גם כן מחלק הקליפות, המתייחס אל אפר אותה ארץ תמאה. בעניין שהם שלושה ייחוסים, ייחוס העם, ייחוס הארץ וייחוס השר של נשמתם והשגחה. וזה ככה לגבי השרים. זאת אומרת, המערך של ההשפעה עובר מהשר אל העם, אל האפר, התמה של אותה ארץ, וכל אחד מהם, הקדוש ברוך הוא, שימו לב שהעמים, עד ממש לאחרונה, הייתם יכולים לראות את העמים, וגם אם אפשר לראות את זה, אבל כבר אפשר לראות את הבלגן של הסוף. אבל הכוונה, תלכו לפינלנד, הם פחות או יותר נראים אותו דבר. כאילו, הם שונים קצת, יש להם קצת תווים שונים, אבל הם פחות או יותר, אתה מסתכל במבט כללי, אתה מצלם פינים. הם נראים פינים. אתה מצלם סינים, הם נראים סינים. אתה מצלם יפנים, יש לך יפנים של האי אוקינאווה, שהם פרצוף אחד. יש לך, אתה מצלם יפנים של אוקיידו, זה, יש להם פרצוף אחר, אבל כאילו, יש להם פרצופים, אתה יכול להסתכל על הפרצוף ולדעת מאיפה בן אדם. פשוט. הם דומים אחד לשני. הם נראים אותו דבר. עכשיו, מה יפה בעם ישראל? אנחנו גלינו מכל העמים והביאו אותנו. אין פה פרצוף אחד דומה לשני. אחד הדרכים שמזהים ישראל מחוץ לארץ, רואים חבורת אנשים, שכל אחד נראה לו קשור לשני, צבעים אחרים, גבעים אחרים, פרצופים אחרים, תווים אחרים, כל אחד בצורה אחרת. אין לנו את הדבר הזה. אבל העמים האלה יש להם עכשיו, נכון להיום יש כבר בלגן, למה יש בכל מיני מקומות כאלה, כמו שוודיה, מלא מאגרים, מלא כל מיני, אבל העם המקורי שיושב על הארץ המקורית, פחות או יותר, זה מה יש. הארץ מגדלת X דברים. זאת אומרת, בארץ הזאת צומחים אורנים, בארץ הזאת צומח קפה, בארץ הזאת צומח בננות, בארץ הזאת צומח זה. אתן לכם דוגמה, הנה דוגמה קרובה. באתיופיה צומח טף. בשום מקום בעולם, הטף מאוד בריא, לא מצליחים לגדל את הדגן הזה. איפה הצליחו כאן לגדל את הדגן הזה? קצת, לא הרבה, אבל בישראל. הצליחו לגדל פה. כן. טף, יש איזשהו, הצליחו לגדל פה בארץ. הצליחו לגדל אותו פה בארץ. אבל בעיקרון, ניסו בהמון מקומות, למה זה סופר פוד וזה, וזה מאוד בריא. לא הצליחו, רק באתיופיה, והם מוציאים מכסות של כמה טף הם מוכנים לשדר לעולם, וכמה טף הם צריכים לשימוש עצמם, כאילו. אבל, אז דוגמה, דבר כזה, טף צומח במקום מסוים. מנגו צומח במקום מסוים, בננה במקום מסוים. יש פירות טרופים, צומחים רק באזורים הטרופיים, אין אותם בשום מקום. הם מביאים אותם באווירונים, כי אי אפשר לגדל אותם במקום אחר. יש פירות יער, לא מצליחים לגדל פירות יער במקומות טרופיים, כי עוד פעם, זה צריך תקור. ככה כל אחד לפי השגחה, לפי השר. לארץ ישראל, אפר ישראל הוא אפר קדוש. ועם היושב בה, עם ישראל, הוא קדוש. ונשמתם קדושה, ותורתם קדושה, ואלוהם קודש, והוא השר של ישראל. וכמו שהתורה ורוב מצוותיה אין לה יחס עם שאר תורת העמים, כך אין ייחוס לארץ ישראל עם שאר הארצות, שיש בהם תורות וחוקים רעים. והנה התורה וארץ ישראל יש להם ייחוס יחד, וכן עם ישראל ייחוס התורה הקדושה בשביל ייחוס נשמתם. והראיה מחזקאל הנביא, שחילק ארץ ישראל ל-12 שבטים, וייחס כל חלק וחלק בגבול אחר, ולפי ייחוס השבט ככה היה משכנו.
כפי שהוא נגדו לגבולו של הצילות של אותו שבט שהשפיע עליו. וכן המצוות הנעשים בישראל עולים ומקשטים כל גבול וגבול בסוד נשמות של כל שבט ושבט. כי שלמות הנשמות הם כמו חלקים שבארץ, כי הנשמות הם נחלקים בארץ המגיע להם אל נגדיהם מסתיותם למעלה. ועניין הוא כמו שנקודת ציון היא הנקודה שממנה הושתת העולם, שהיא הנקודה האמיתית של השכינה שבתוכה אישור של י"ב הגבולי האלכסון, י"ב שבטים. כנגד זה העולם עומד על י"ב בקר. וברגע שיהיה שכינות של עם ישראל בכל גבול ישראל, שהוא גבולי מנחל מצרים עד הנער הגדול נער פרט, ועם ישראל שוכן כל אחד בחלקו המגיע לו, רק אז תהיה השכינה בשלמות המלאה שלה. זה מה שהקליפות מפחדים. הרי מה קורה? התחלנו להגיע לארץ מכל האומות. עדיין אנחנו לא נקראים עם ישראל שוכן על ארץ ישראל. קודם כל, אנחנו לא שוכנים בגבולות של ארץ ישראל. הרי ארץ ישראל היא מתפרסת from the river to the sea. From the river, נער פרט, to the sea, ים התיכון עד גבול מצרים. ועד גבול הלבנון. זה כל זה שלנו. לבנון וחלקים מסוריה. חלקים גדולים מסוריה. חלק מטורקיה, חלק הדרומי של טורקיה. כל החלק עד נער פרט, כל המקום שהם יושבים עליו, הטמאים המטומטמים האלה, שלנו. זה אומר לנו, ברגע שארץ ישראל היא בגבולות שלה, ועם ישראל בכמות שהוא, זאת אומרת שרוב האנשים נמצאים פה, באותו רגע השכינה יורדת לעולם. מה זה יורדת לעולם? יורדת לשכון בארץ ישראל. כי השכינה היא מפוזרת בעולם, היא הולכת אחרי כל יהודי שנוסע לחוץ לארץ להגן עליו. כל יהודי שנמצא שם בשליחות או לא בשליחות, כל יהודי שגר שם באיזושהי צורה, השכינה הולכת אליו. נמצאת איתו. וברגע שהוא חוזר לפה, היא חוזרת. עכשיו, מה הם עושים? תשימו לב, הם מנסים לעשות שני דברים. אחד, האחד העיקרי זה לצמצם לנו את הגבול. שימו לב, כל הזמן עושים לנו, תחזרו לגבולות כאלה, לגבולות כאלה, עושים לנו הפגזות, מפנים מהדרום, למה? כי ברגע שאנחנו יושבים על המרחב הנכון, אנחנו כלי. תשימו לב שאנחנו רק 76 שנה כמדינה פה, איזה שממה הייתה פה, מי שמכיר תמונות מלפני 200 שנה, היה עוד איזה שממה הייתה פה, שממה מוחלטת, שממה, לא היה פה כלום. הם קשה להם עם זה, אבל זה נכון, השממה. ואנחנו הבאנו לפה חקלאות ופיתוח, ב-76 שנה עשינו פה, למה? הארץ הצמיחה לנו. הארץ הזאת היא מתמסרת לעם ישראל, היא מצמיחה לעם ישראל, היא לא מצמיחה לעמים אחרים. היא לא מצמיחה להם עם מחשימם. הם לקחו בכתיף את החממות, הם לא הצליחו לגדל שם כלום. הם לא הצליחו לגדל שם כלום. הארץ מגדלת לנו. הארץ מגדלת לנו את התבואה, הארץ מגדלת לנו, הארץ מתפתחת אצלנו, הצמחים צומחים אצלנו, הפרחים פורחים אצלנו, הם לא פורחים אצלנו. ועכשיו, כשאנחנו מתרחבים לגבולות שלנו, מאוד כואב להם, כל חתיכת אדמה שאנחנו מתרחבים אליה, מתקרבת להכנה הזאת של הכליל השכינה. עכשיו, ברגע שיהיה כליל השכינה, יהיה תיקון של העולם, השכינה תעוף מהעולם, לא יישאר שם שום דבר אצלם, והם יודעים את זה, והם יודעים את זה. והנה השלמות האמיתית שתוקן השכינה, אז יתוקנו הם גם כל החיות שהם כנגד י"ב בקר הנזכרים. וזה יתוקן ארץ ישראל עצמה, כי תיקון ארץ ישראל הוא על ידי שריית השכינה בארץ ישראל. השכינה לא שרתה בארץ ישראל אפילו לא בימי יהושע, כי אז היו שני שבטים וחצי מחוץ לארץ ישראל, ועדיין לא הייתה ארץ בשלמותה עדיין. ובעת ההיא יתוקן עם ישראל כולם, שיהיו יחד בארץ ישראל, ויהיה שמות השבטים גדול מאוד. אחד הדברים שמשיח יעשה, הסברתי לכם את זה, הוא יגיד כל אחד מאיזה שבט הוא, ואיפה הוא צריך לגור. יכוון אותנו, יצא לנו הכוונה, הכוונה מקצועית, הרי כל הזמן אנשים אומרים, אני לא יודעת מה הייעוד שלי, מה לא יודעת מה אני עושה פה, מה לא יודעת מאיזה שבט, יכוון אותנו, יגיד, אתה מיישבת כזה כזה, ישים אותך איפה לגור, כאילו, כל בעיות היהוד נפתרות בשנייה אחת, כאילו, זה, כל הדילמות שאנחנו עוברים עכשיו בגלות הזאת, אין בעיה, כל אחד תדע בדיוק מה, איפה אותך, מה, זה, הכל בסדר. לבקש גאולה ומשיח מספיק,
קשה מאוד לדעת באמת בלי בחושך הגדול הזה שאנחנו נמצאים, מי אני ומה אני ומה השורש שלי וזה. כן, אתה יכול לנחש חלק מהדברים ככה, דבר מתוך דבר, אבל זה די לנחש, כאילו אף אחד לא באמת יודע מאיזה שבט הוא ומאיזה זה. יש דברים שאתה, אגיד לך את האמת, כמו שזה אותו דבר כמו בשידוך, שאת יודעת מה את לא. כאילו, את שומעת דברים מסוימים על שבט מסוים, את אומרת, טוב, זה לא אני, כאילו, זה בוודאות לא אני. אבל מה אני כן? לא יודעת. כאילו, זה רק משיח בסופו של דבר יבוא, יגיד לנו כל אחד, כל שורש נשמתו. עכשיו, מה הקשר בין השמיטה לדבר הזה של היישוב של הארץ? בין השמיטה לשכינה. השמיטה היא בעצם השנה השביעית. בשנה השביעית שאנחנו עושים כמו שבת. אותו דבר כמו שבת, אותו דבר כמו שכינה. השמיטה היא בעצם שאני משאירה את הדברים לקדוש ברוך הוא. אני אומרת, זה בידיים שלך. השמיטה היא אמונה על עיוור, אמונה. אני צריכה להאמין שהקדוש ברוך הוא ידאג לי בשמיטה. זה קשה מאוד. זה קשה מאוד. אם אתה מבין שאתה מתפרנס מתבואה חקלאית, זה קשה מאוד להבין שאתה, איך, מה נוכל? אתה נשען על הקדוש ברוך הוא כמו עובר בבטן אמו. שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את צרכיי. מה? אז אמרתי את זה, ששמעתי איזו דרשה של הרב יצחק לוגסי, הוא אמר איזה משהו, ואמרתי, אני כתבתי לעצמי ככה ראשי פרקים. הוא אמר, הרב אהרון ראטה, רם חזה, בעל השומר אמונים, רם חזה בשמיים. הרב אהרון ראטה חי לפני הרבה זמן. הנכד שלו, כן. הנכד או נין שלו, משהו כזה. כן, זה כן, הוא חי לפני הרבה שנים. אז הוא ראה איזה מחזה בשמיים שבאו הנשמות של כל הדורות, ואמרו, מה יהיה? אנחנו כל פעם אנחנו באים לפה בגלגול, מתקנים טיפה וחוזרים. עושים קצת עבירות, ואז צריך לתקן את העבירות. מתקנים עוד, כאילו אין לזה סוף. מה יהיה? זה לא נגמר. אנחנו כבר עוד מעט 2000 שנה מתגלגלים ומתגלגלים, ואין לזה שום סוף. מה יהיה? אז אמר להם, אל תדאגו. בדור האחרון אני הולך להוריד כזאת אפיקורסות ומינות לעולם, וכזה, זה יהיה כל כך קשה, רק להחזיק בתורה ובמצוות, יהיה לכם שכר הזה, כאילו אתם הייתם איזה מי יודע מה גדולים. וזה הדור שלנו, שאנחנו, יש לנו כבר מסביבנו אפיקורסות נוראה. ורק לעמוד להחזיק באמונה פשוטה. באמונה פשוטה זה קשה. כי הרבה פעמים אתה רואה את הדברים שלא, אמר את זה, אני לא זוכרת מי אמר את זה, קשה לי, אני לא תמיד יוצא להגיד דברים משם אמרם. הוא אמר, בדור האחרון, האש תדלק אצל נביאה הבעל ולא אצל אליהו הנביא. וזה יהיה עוד יותר קשה להמשיך, כי בסופו של דבר, אליהו הנביא אמר להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי סעיפים, אבל האש דלקה אצל אליהו הנביא. ופה הוא אמר, האש תדלק לא אצל אליהו הנביא, תדלק אצל נביאה הבעל. אז הוא אומר, ברגע שכל עם ישראל יהיה, כל השבטים יעשו שלמות גדול מאוד, כי יש להם גם חלק רוחני. והייחוד הגדול העליון נעשה לידי תפילות עם ישראל בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ. תבינו כמה זה חשוב להיות פה. ומפחידים אותנו ומאיימים עלינו וזה, אבל התפילות שלנו פה פועלות פי מיליון. תשימו לב, הבחור האיראני הזה, התפללו עליו פה בארץ, פתאום קראו שם דברים משוגעים. למה? כי פה זה הצינור, זה פה. אנחנו צריכים לשבת פה, זה ארץ ישראל, זה פה. והוא מסביר את זה ככה. העניין בתפילתו הוא חוצב להוות אש. והמציאות היא סוד תיקון המתהווה ונתקן באוויר העולם. ולא מסתלק משם עד גמר התפילה אחר עלינו לשלבח. ותיקון זה מתקשט בסדר נאות ומקושט, וכולו ביחד עולה באוויר מרקיע לרקיע עד פתח אחד לבנת הספיר. כנזכר בזוהר פקודה, שאחד אחד עומד ברקיע עד גמר התפילות של כל קהילות ישראל. ואז באותו הרקיע מתקבצות כל התפילות של ישראל יחד והתקשרו ויעלו במקומם. ויש לדקדק בעיכוב זה, שהוא קיבוץ תפילות ישראל רק בהיות ישראל על אדמתם. שזה לפי הזמנים, זמני התפילות האמיתיים, הם זמני התפילות בארץ ישראל.
זמני השבת האמיתיים הם זמני השבת בארץ ישראל. בשמיים מתייחסים לזה. זאת אומרת, אני שומרת שבת בחוץ לארץ, אני שומרת מעין שבת. אני לא בדיוק שומרת את השבת. זה מה שנקרא שאומרים כל החי בחוץ לארץ, כאילו עובד עבודה זרה בתארה. זה הכוונה. למה? כי זה מעין שבת, זה מעין, זה לא. פה זה שבת, שאני יושבת פה ושומרת שבת, אני שומרת שבת. שאני שומרת פה שמיטה, זה שמיטה, זה מצווה שאפשר לקיים אותה רק בישראל. עורלה, טבל, זה רק בישראל. יש מצוות שהן תלויות בארץ. והוא אומר, גם המצוות שלא תלויות בארץ, גם התפילות וגם הזה, הם לא בזמן הנכון, הם מעין המצווה. הם בזמן הנכון, הזמן הנכון הוא רק השעון של פה. רק כאן. המצוות הן מצוות. בדיוק, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אין דבר, אין מציאות של יהודי בחוץ לארץ. לא צריך להיות מציאות כזאת. עכשיו, כיוון שאנחנו לא מבינים את זה בטוב, הקדוש ברוך הוא סידר אנטישמיות מטורפת. מטורפת. עכשיו, הארץ הזאת חיה. הארץ הזאת חיה. בניגוד לאפר המדינות האחרות שהוא תמה, והסברתי את זה בנושא של הבאת האפר. בנושא הזה של הבאת האפר, לא, לא בזה. הבאת האפר. הבאת האפר שמביאים אפר לארץ ישראל, של ארץ תמאה, אפר ארץ ישראל בולע אותו ומטמיע אותו והופך אותו לתור. מביאים אפר מארץ ישראל לארצות התמאות, הוא לא משנה את הטבע שלו. הוא נשאר אפר הקדוש של ארץ ישראל, הוא לא מתערבב שמה עם האפר. זאת אומרת, הרבה אנשים שנפטרים שמה, מביאים להם אפר, שמים אותם זה, זה נשאר... אנחנו מבקשים שגרים שמה, נפטרים ומחליטים לסחוף אותם. זה שם יעזור. שם יעזור. אז הוא אומר, בכל מקום יש כל מיני קהילות, יש כל מיני זריחות, יש כל מיני שקיעות, יש כל מיני מקומות. אבל הוא אומר, המשמרות העליונים הם קבועים לערב ולבוקר. ולפעמים, כשאנחנו יוצאנו יום, שם הלילה. אז שוב, הם צריכים לעשות את התפילות כביכול בזמנים של הזה, אבל האמת היא שהזמן האמיתי הוא רק פה. ובגלל זה, כשכתוב מי שמעבר את השנה, עדיף אחד שהוא הדיוט בארץ ישראל, עם הארץ, ולא כהן בחוץ לארץ, כהן גדול בחוץ לארץ. לא שווה. כי פה זה הזמן האמיתי. אז הוא מסביר את זה שלכן הייחוד העליון נעשה בכמה פעמים בכל יום. עכשיו, הוא אומר, הקהילות האלה שהם עושים את זה, יש לזה כן אפקט, אבל זה הרבה יותר חלש ממה שאנחנו עושים פה בארץ ישראל, אין להשוות. ואז הוא אומר שהרמ"ק כתב, היושבים, הנה, היושבים בחוץ לארץ הם עובדי עבודה זרה בתארה. והכוונה היא שהם לא מתנהגים לפי הזמנים הנכונים, הם מתפללים, אבל הם לא מתנהגים לפי הזמנים הנכונים, כי הם לא יכולים. העיקר תלוי בארץ ישראל, מנוחת השבת תלויה בארץ ישראל, קדושת שבת. מי שלא לומד תורת הסוד, הוא... לא, מי שלומד תורה... תראי, אני אגיד לך מה. יש בדרגים גבוהים מסוימים, למשל, יש סיפור שלם שהם נוהגים לספר אותו בסעודת משיח, על הבעל שם טוב, שניסה להגיע לארץ ישראל. עכשיו, בעל שם טוב היה מתחבר, הוא היה הרוח, לא זוכרת אם הוא היה הרוח של משיח, והרב ביהודה בנתר היה הנפש של משיח, הוא היה הנפש של משיח, והוא היה הרוח של, לא יודעת, אחד מהם. עכשיו, הרב חיים בנתר היה בארץ, והבעל שם טוב רצה להגיע, וברגע שהיו נפגשים, הייתה נפגשת נשמת משיח, אבל לא היה הזמן להתגלות. זאת אומרת, הוא ידע את זה, אבל הוא ניסה להגיע בכל זאת לארץ ישראל. יש סיפורים שלמים, מה הוא עבר בדרך, הוא עבר בקושטה, ומה הוא עבר שם, כל מיני סיפורים. הוא נסע עם הבת שלו ועם תלמיד. והבעל שם טוב אמר, בואו ניסע למחצלת, כמו שאבו חצר עשה. נגיד שם קדוש, ניסע למחצלת לארץ ישראל. אבל בשביל זה צריך להחזיק בראש את השם קדוש. עכשיו, הבת שלו יכלה, עודל, יחלה, התלמיד אמר, אני לא יודע, אני לא בטוח. לא בטוח, ניקח אונייה. קחו אונייה, התחילה שערה מטורפת בים. למה? לא היה זכויות לשם. התחילו לזרוק דברים מהספינה. באיזשהו שלב לא נשאר על מה לזרוק. זה היה או לזרוק את כתבי הבעל שם טוב, או לזרוק את הבת.
אז הבת אמרה, תזרוקו אותי. באו לזרוק אותה כבר, מחוץ מהספינה. היא אמרה, בשנייה אחת, לא, היה לי רוח, היה לי רוח הקודש, הולך להיוולד ממני נכד. הולך להיות לי נכד, רבי נחמן מברסלב. הכתבים שלו יותר חשובים מהכתבים שלך, תעיף את הכתבים שלך. איפה את הכתבים, כן. איפה את הכתבים? נפלו באיזה איש של ברברים, כמעט אכלו אותם שם. השם עשה שהם ישכחו את התורה שלהם. כל מיני סיפורים, קרו שם כל מיני דברים עזועים. בסופו של דבר, הבעל שם טוב הבין, אין לו רשות להגיע לארץ ישראל. עכשיו, כשלא היה רשות, לא אי אפשר היה להגיע לארץ ישראל. גם אי אפשר היה לחיות פה. כשלא היה רשות להיות פה, לא היה רשות להיות פה. הארי הקדוש קיבל הוראה בגיל 36 לעזוב את אלכסנדריה ולהגיע לארץ ישראל מאליהו הנביא. הוא ידע שהוא לא הולך להאריך שם הזמן. הוא היה שם שנתיים. שמונה. בדיוק השנתיים. שמונה, הוא לימד את הרב חיים ויטל, שכל כתבי הארי שלהם, יש לנו את המערכו שכתב לנו את כתבי הארי. וזהו, שנתיים, two years הוא היה פה. הרמח"ל, רמח"ל הקדוש, הגיע לפה עם, הגיע לפה עם המשפחה שלו, מת בגיל ממש צעיר, היו פה בסך הכל שנתיים בארץ, מתו במגפה. כן, יש פה עניין. כן, נחמן, רבי נחמן. בגלל שכשלא הייתה רשות, כי אתה קדוש והארץ קדושה ולא היה רשות לקדושה הזאת להיות, השם לא נתן לזה להיות. כאילו, לא נתן. עכשיו, מי שהצליחו לגור פה ביישוב, אנשים של היישוב הישן, חיו פה בתנאים מאוד קשים. מאוד קשים. היה פה קושי של פרנסה מטורף. היה פה תנאים מאוד קשים. הרבה אנשים לא שרדו את הדבר הזה. המון אנשים, יש סיפורים שהם נסו וחזרו, נסו וחזרו, נסו וחזרו, או לא הצליחו לחיות פה חיים ארוכים. כאילו, היו חיים קצרים. לא הצליחו. זה היה פשוט קשה. זה היה קושי נוראי. אז היום יש רשות, ועדיין אנשים לא תמיד מנצים את הרשות. עכשיו, שאלו אותי הרבה פעמים למה הרבי לא הגיע לישראל. אני חושבת שהרבי ידע בוודאות שאם הוא מגיע לארץ ישראל, הוא מביא איתו מיד את הגאולה בגילוי. כן. תהני, מזל טוב, מזל טוב, ותמסרי להם באמת מזל טוב. תנצלי את האושר, בנים, שני בנים, ברית בעזרת השם. תשאירי. בעזרת השם, לא, בעזרת השם, בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם בקרוב. כן, כן. ברוך השם. ברוך השם. אז הוא אומר, ביי. אז הוא אומר, דבר כזה, הוא אומר שברגע שאנחנו עושים את המצוות פה, אנחנו באמת מאירים את האור האמיתי לשכינה. אז תשימו לב מה ניסו לעשות לנו. שכבר שמו אותנו פה, ניסו שאנחנו פה נהיה הכי חילונים שיש. שלא נשמור פה מצוות. זאת אומרת שלא נעיר פה לשכינה. נשב פה ונחלל, נפריע לשכינה. וזה, ברוך השם, תראו איך השם עשה, השם יפר רצת גויים ואיני מחשבות לאומים. עשה שיש פה תשובה שלא הייתה כמוה. וכל השנים האחרונות וגם השנה הנוראה הזאת, תשובה שלא הייתה כמוה. שאנשים התחילו לשמור, ותדעו לכם, הדבר הזה נותן כוח לשכינה. ככל שאנחנו שומרים יותר, אנחנו נותנים יותר כוח לשכינה. כותב פה עוד דבר שהוא מדהים, הוא אומר שבעת שישראל שורים על אדמתם, אז ישמירתם של ישראל אפילו על פרט אחד מהפרטים. כי השכינה מתלבשת במדרגות עצמות קדושתה למטה עם ישראל. וזה כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. מפני היות אוויר ארץ ישראל בית קדוש של השכינה, ובגבול שסביב לארץ ישראל הקליפה סובבת עליו, כדי שלא ייכנסו שום חיצונים, שלא יעבור זר את הגבול. זאת אומרת, התפקיד המקורי של הקליפות שמסביבנו, לשמור שלא ייכנסו לכלוכים לתוך הארץ הזאת. עכשיו, הם לא עושים את התפקיד שלהם, כן? וגם כן. אם הם היו עושים את התפקיד שלהם המקורי, הם היו צריכים לשמור שלא ייכנס לנו לכלוך. שזה מקום סטרילי.
אבל זה, בגלל זה אנחנו כשאם שואלים, אנחנו מוקפים כל כך הרבה קליפות, אנחנו מוקפים, אם היו עושים את התפקיד שלהם נכון, הם היו מסננים לנו את הלכלוך. והקליפה, המטרה שלה המקורית, הנכונה, היא לשמור על הפרי. לא כתוב שלא יהיה קליפות, כתוב שלא יהיה קליפות רעות. כתוב וגר זאב עם כבש, לא כתוב לא יהיה זאב, יהיה רק כבשים. למה עושים את התפקיד שלה? ככה לא עושים את התפקיד שלנו. ככל שעם ישראל יותר יעשה את התפקיד שלו, ככה יהיה השם מתהלך בקרב מחניך. איך השכינה, השכינה, הקדוש ברוך הוא, יש לו יותר, אמרתי, דיברנו קודם על הרחמים ועל הוויתור, קדוש ברוך הוא לא מוותר, אבל הקדוש ברוך הוא מעריך את הפה. אדם הראשון חטא, פרס לו בתשלומים, פרס לו, פורס לו את התיקון. סבבה. אבל השכינה היא, השור שלה הוא דין. והשכינה לא יודעת חוכמות. אני יכולה להגיד לכם, ראיתי את זה פעם אחת ממש בעיניים. אגב, שהיא הלכה לברית, בברית שורה השכינה הקדושה. בחופה שורה השכינה הקדושה. בברית יש גילוי אליהו הנביא. אבל מה? הלכתי לאיזה ברית, ויש רגע קדוש שבאמת ממש מרגישים בהרגש את כל האורות, את כל ה... ואז באו איזה כמה אנשים, אנשים ונשים, כאילו לעשות כביה חול שמח, בערבוביה, בבגדים לא מתאימים, עם כאילו מוזיקה לא מתאימה, באותו רגע הסתלקה משם הקדושה. זאת אומרת, שנייה אחרי הברית עצמה, שהיא הסתלקה הקדושה. עכשיו, וישבו שם לברך וזה, ולעשות, אמרתי, אין לי, אין לי, לא, לא, שנייה, אין לי מה, זה, כאילו, אין לי, כאילו, אין לי מה להשתאות שם. אותו דבר חתונה, יש חופה, יש קדושה, יורדת ממש השכינה, יורדים מלאכים של החופה, יש מלאכים, יורדים מלאכים, ואז עושים את הג'אנגל הזה, וזה מסתלק באותו רגע. זה לא נשמר, זה לא מחזיק. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשמור את השכינה איתנו, אנחנו צריכים להחזיק בקדושה בעצמנו. ואז השם הולך במחניך. אנחנו לא צריכים להילחם באף אחד, לא, אני איך אני אספר לכם את זה? כאילו, בדיוק דיברנו על זה, דיברתי עם חברה על שתיים שחזרו מהשבי, שירו בהם, וטיפלו בהם כמו שהם יודעים לטפל על הפנים. אחת כיסחו לה את היד ואחת כיסחו לה את הרגל. ובארץ שיקמו אותם והכל וזה, אבל מדהים, בלי שום טיפול רפואי, נורמלי, הם חיות. ואמרתי לה, תלכי לבית רפואה, תראה אנשים צעירים, עם חיידק הכי קטן, לא יודעת מה, שבא להם בדלקת שתן, בתנאים לא סטרילים, מתים. מתים. ותראו את אלה, ירו בהם, הם היו בתוך מנהרה, הציקו להם, לא טיפלו בהם, היה שם לכלוך, ולא היה אוכל, ולא היה, ולא היה, ולא היה, ולא היה, והם חיים. והם חיים. איך זה קורה אם לא הקדוש ברוך הוא מחיה את הבן אדם? אם לא הקדוש ברוך הוא מחיה. אני אומרת לכם עוד פעם, תחו, תעשו סיבוב בית רפואה, יצא לי לעשות לו מזמן. סיבוב בית רפואה, כמה אנשים הולכים שם בגלל דברים שהם מזרים. מזרים. אז דבר כזה, איך? איך בלי, בעצם זה רק מראה כמה הכל קשור לאם הקדוש ברוך הוא איתי ואם לא. והוא איתי מכל מיני סיבות. יכול להיות איתי מכל מיני סיבות. רצוי, אמרתי שוב, רצוי כל אחד יעבוד על מערכת היחסים שלו עם הקדוש ברוך הוא. כל אחד יעבוד טוב טוב על מערכת היחסים שלו עם הקדוש ברוך הוא. כאילו, אז הוא אומר, בגלל זה שהיא נשלחת מלמעלה ויכולה לשכון פה ממש, בגלל שהאוויר פה טהור, תבינו, השכינה יורדת באוויר חוץ לארץ, היא יורדת באוויר הטמא. היא צריכה לפעול דרך השר, היא צריכה לתת מיסים לשר. היא לא יכולה להשגיח עלינו כמו שמשגיחים עלינו בארץ. עכשיו, תשאלו, למה בארץ אנחנו לא בטוחים זה? כי כתוב שביום שמחת תורה השכינה באה לדין את ביתה, קודם כל. מה זאת אומרת? קודם כל דנה את בני מיתה ורק אחר כך את זה. עכשיו, בעזרת השם, הדין של השנה, בעזרת השם, באיזשהו שלב, לדעתי מהר מאוד, יתהפך חלומות העולם. אבל הכל תלוי בעיקר בתשובה שלנו. למה? כי השכינה, ברגע שאנחנו אומרים עבור גודל אלוקינו, תנו עוז לשם. עכשיו, מה זה תנו עוז לשם? השם יש לו את כל הכוחות. מה הוא צריך? את העוז שלי? הוא צריך את העוז שלי בשביל שהשכינה תוכל לשכון פה. בגלוי, במורגש, שיקרו דברים. כי עוד פעם, אנשים מפחדים, אומרים, אני אעשה משהו, אווירה, תבוא איזה יד מהשמיים ותרביץ לי. כרגע לא.
אבל אם תבוא יד מהשמיים ותרביץ לרשעים, תיקח את המסוק שלהם, תעשה לו ככה, כמו שמוחצים ג'וק, כן? או את הטיל שלהם, או את מה שזה לא יהיה, אם תמחץ עליהם ככה, תעשה להם ככה, אם זה יקרה, זה השגחה שהיא תהיה בכל העולם. זאת אומרת שחז וחלילה, אדם יעשה פה אווירה, ידבר פה לא נכון, ילך באיזה בגדים לא מתאימים, יעשה איזה משהו לא מתאים, תבוא יד, תעשה לו גם כן ככה. האם אנחנו בטוחים שאנחנו מסוגלים לעמוד בזה? בינתיים אני לא בטוחה כל כך ב-100%. כאילו, אנשים מבקשים גילוי, תיכנסו בו, אם יש לנו זה, אבל כאילו, בואו, יש לזה מחיר. המחיר הוא שכשעם ישראל הלך במדבר, היה שם גילוי אלוקות. אבל גם שהם עשו דברים קטנים, תאווה לבשר, התאוו לבשר, קצת רצו זה, לא רצו מדויק, בום טרח לפנים. אז הוא אומר, ואז, וכל חוץ לארץ הוא ארבע קליפות, רוח שערה, ענן גדול ואש מתלקחת, שהם החיצונים, אוויר עמים חיצונים. וזה השכינה שהיא שומרת לעם ישראל בארץ ישראל. ובחוץ לארץ לא ככה, כי ברצות הקליפות לשלוט בארץ ישראל להחריבה, מסתלקת ועולה עד ההיכלות. ואז ניתן רשות לבקוע את חומת ירושלים. ונכנסו מות העולם וקלקלו ושלחו ידיהם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, בשביל שהם יוכלו להיה להם רשות להחריב, הוא צריך שהשכינה תסתלק מאוד גבוה, נותן להם פתח, הם נכנסים מחריבים ויוצאים. תשימו לב שהם לא ישבו. הם לא ישבו בארץ ישראל. הם נכנסים ויוצאים, הם לא נשארים. למה הם לא נשארים? כי אין להם רשות להישאר. הקדוש ברוך הוא נתן להם רשות להזיק. הוא לא נתן להם רשות להישאר. הוא לא נתן להם רשות לכבוש. הוא לא נתן להם רשות להיכנס. נכנסים, יוצאים. וכן. וזה השכינה כביכול עיקרה בשמיים. וניצוצות הם למטה בארץ. ואז, ועל כן יפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. זאת אומרת, הוא ראה את השכינה והוא לא היה בארץ, הוא היה בחוץ לארץ. אז הוא ראה את החלק של השכינה שנמצא בשמיים. בזמן הגלויות, אשר ארץ ישראל הם בחוץ לארץ, הם נחשבים עובדי עבודה זרה בתארה, והשכינה לא יכולה להעיר, שוב, מהירים מן רק ניצוצות קטנים. אז אנחנו רואים לפעמים אור, לפעמים חושך, לפעמים טוב, לפעמים רע. ברגע שהשכינה מסתיים את הגלות, השכינה חוזרת לפה, אנחנו נראה אור. הבעיה, שאתה צריך להיות מוכן לזה. למה? כי אי אפשר לעשות פדיחות. אני עד היום, יש לי יצר רע על דברים מסוימים. אני יודעת, תגיע השכינה לפה, אין, נגמרו הפדיחות. אי אפשר לעשות כל מיני חצי קלאץ'. אין, צריכים להיות צנועים, צריכים להיות קדושים, צריכים לדבר נכון, צריכים להתפלל נכון, צריכים להיות ילדים טובים. אין, בדיוק, בשביל זה. אז זהו, אז בעזרת השם שנזכה לגילוי שכינה ברחמים, שהלבבות יהיו מוכנים לגאולה, שלא נצטרך לפחד על אף אחד ועל עצמנו. אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.